פרשת וישלח. שולח יעקב מסר לעשיו. כה אמר עבדך יעקב, עם לבן גרתי. אומר רש"י, גרתי בגימטריה תרי"ג. כלומר, עם לבן הרשע גרתי, ותרי"ג מצוות שמרתי, ולא למדתי ממעשיו הרעים. לא למדתי מה סברים. בספר זרע הקודש של הצדיק ורופשיץ הוא מסביר כאן שדרך הצדיקים זה ללמוד מכל אדם עבודת השם. לא רק מהצדיקים אלא גם מהרשעים. וזו הכוונה של בן זומא בפרקי אבות. איזהו חכם הלומד מכל אדם, שנאמר מכל מלמדי השכלתי. מכאן משמע שמכל אדם אפשר ללמוד. מכל אדם. ולכאורה, מה אפשר ללמוד מרשע? מה יכול כבר צדיק ללמוד מרשע? הוא מסביר ככה. גם מרשע אפשר ללמוד. כשרואים את הכוחות הגדולים שיש לרשע לעשות עבירות, לא ינום ולא ישן, יש לו כוח לקום מוקדם, יש לו כוח לישון מאוחר, כל מה שצריך הוא עושה, לא מתעייף אף פעם. האדם לומד לדעת שיש לו, הוא גם לו יש, יש לו לאדם בפנים כוחות מאוד מאוד חזקים. ואם הוא חושב שהם חלשים, זה דמיון של יצר רע. הרשע יכול לשמש כאב טיפוס לכוחות הגדולים שיש לאדם. רק את מה שהוא מנצל לרע, צריך הצדיק לנצל לטוב. וזה הפירוש, אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים. כי אם בתורת השם חפצו. זאת אומרת, הוא לא הולך בצד רשעים כדי ללמוד רשע, אלא הולך שם כדי ללמוד משם גם את תורת השם חפצו. מכל מקום אפשר לצאת עם רכוש גדול, כשמתכוונים לשם שמיים.